רבים שואלים אותי, מהן הקרעיים הטובות ביותר? בדקתי ומצאתי. את מי לעזאזל מעניינות קרעיים? כשיש עד 70% הנחה במחסני תאורה. החודש הגדול במחסני תאורה. כל המנורות עד 70% הנחה. מחסני תאורה. באתי, נדלקתי. נשמה, אני מקיפוגנים כבר 35 שנה. וממש, אבל ממש לא מעניינים אותי מכשירי קירור. אותי מעניין? רק שיש עד 70% הנחה במחסני תאורה. החודש הגדול במחסני תאורה. כל המנורות עד 70% הנחה. מחסני תאורה. באתי, נדלקתי.